This is a Hungarian Budapest, Hungarian Stratt, הדגל הזה. ובעצם הטריקות, סטייק הטריקות של הארץ. אוקיי, זה סטייק הטריקות. לא, איזה 250, 400 גרם, שימו. ובעצם מביאים את זה עם אבן חמה, אתה עושה את הסטייק לפי מדי התעשייה שאתה רוצה. שימי, שים את הסטייק בצד, תחתוך חתיכה. על זה אני מכין. כן, ואני מנסים את השם בצד. אה? זה לי סרטון קטן. רגע, עשיתי את זה. אני עושה לך פרוסות. האבן הזאת תמיד חמה? לא, עוד בדקות הוא יחד לך עם שרדת. וואו, נראה. אתה שם את זה פה? אני אגיד לך קצת פפר. כן. כן. לא, זה לא כזה... Thank you. For you. You as well? Thank you. Very good on the steaks. Thank you. Thank you. אז הוא אומר 40 שניות ככה. הנה עכשיו אני הופך את שלי. הוא אומר 40 שניות ככה. עבר 40 שניות.